איריס רולף, לשעבר חוקרת בכירה במרכז למחקר ומידע בכנסת. שילה היא גם זו שכתבה את הטקסטים הבסיסיים של אתר הכנסת עוד ב-1996, שבחלקם משמשים גם היום. שילה, בבקשה. תודה רבה. אני חושבת שמבין הדוברים שמדברים כאן על מחקרים, אני היחידה שגם הייתי עובדת כנסת. בעצם מאז 77 מסתובבת כאן. בהתחלה הייתי עוזרת של יגאל אלון, ועברתי דרך מסלול ארוך של כל מיני תפקידים, אז אני מכירה את כל הפינות, לרבות הפינות של הארכיון, שהייתי נוברת שם הרבה לאורך השנים. שילה, אני הייתי פועל בניין בכנסת. כן, אני זוכרת, אני כתבתי מחקר אחד על הבניין, ואז הוא סיפר לי שהוא היה כאן שהוא חפר. איפה שהממ"מ. בכל אופן, אז אני השתמשתי הרבה מאוד בארכיון במשך השנים, וכמה פעמים בשבוע הייתי נכנסת גם כן לרבקה לדבר איתה, לפעמים היינו מסכימות ולפעמים היינו מתקוטטות, אבל בכל אופן היא היוותה חלק מתמשך של החיים, ותמיד גם כן עם הרבה עצות טובות. המחקר בעצם שאני רוצה לדבר עליו עכשיו, אני אעשה בקיצור עד כמה שאפשר. זה ספר שאני בדיוק עומדת לסיים על תפקידו של חבר הכנסת במבט משווה. זאת אומרת, מבט משווה לחו"ל, למה שקורה בארצות אחרות. כל הנושא הזה בעצם עלה מתוך הכנסת. המקור של הנושא היה קצת משונה. בשנת 96 הייתי אחראית על להכין את הטקסטים הבסיסיים של אתר האינטרנט של הכנסת, שעוד אף אחד לא ידע מה זה אינטרנט, אבל בכל אופן, בפרק שעסק בחברי כנסת, החלטתי לכתוב חצי עמוד על תפקידו של חבר כנסת. נראה לי דבר לגמרי בסיסי. וביססתי את זה על מה תפקידה של הכנסת. אז ברור, כשאומרים תפקידה של הכנסת הוא לחוקק, לבקר וכולי וכולי, לא מתכוונים שהקירות יעשו את העבודה, אלא שחברי הכנסת יעשו את העבודה. אז בעצם ביססתי את החצי עמוד הזה על מה עושה הכנסת, וכמו השלחתי את זה על חברי הכנסת. הגיע לשמואל יעקובסון, שהיה באותו זמן מזכיר הכנסת, אמר לי, מעניין מאוד שילה, ואת לא יכולה לכתוב, את לא יכולה לפרסם את זה. אמרתי, למה? מה? עשיתי כאן משהו לא בסדר, הוא אמר, אין הגדרה, לא בתקנון, לא בחוק, לא בשום מקום אחר, אין הגדרה של תפקיד של חבר הכנסת, אז את לא יכולה לשים באתר האינטרנט של הכנסת הגדרה, פשוט מכיוון שפורמלית אין דבר כזה. בסדר, אני לא כל כך אוהבת שאומרים לי את לא יכולה, אבל נכון. אבל בסדר, מה יכולתי לעשות? אבל זה עניין אותי, אז התחלתי לבדוק בעצם למה. למה אין הגדרה? ואז גיליתי שזה לא רק אצלנו, זה גם בקונגרס האמריקאי וגם בפרלמנט הבריטי, ובכלל זה אחד מהאקסיומות במדע המדינה, לא מגדירים תפקידו של חבר פרלמנט. בינתיים גיליתי, זאת אומרת, התחלתי לחקור וגם כן הגעתי לאיזושהי מסקנה שהסיבות הן בדרך כלל כבר לא רלוונטיות לגמרי היום, זאת אומרת שזה איזושהי עמדה. אז זה היה מעניין מאוד, אז לפני שזה הכל קרה ב-96, יצאתי לפנסיה ב-2010, ואז התחלתי, מאז אני עובדת על הנושא הזה. בעצם זה היה מרתק. זאת אומרת, קודם כל גיליתי שהבן אדם היחידי שכן התייחס בכל אופן לתפקידו של חבר... למה לא צריך להגדיר את תפקידו של חבר הכנסת, היה היועץ המשפטי של הכנסת, אייל ינון. באיזשהו דיון שבמקרה גם נכחתי בו בוועדת הכנסת בשנת 2011, הוא נתן רשימה של סיבות למה לא צריך להגדיר. וזה היה מאוד מעניין, אבל נתן נקודת התחלה מאוד טובה, התווכחתי איתו, יודע שהתווכחתי איתו, הוא ראה את כל החומר הזה. בכל אופן, התחלתי לעבוד על זה וגם להשוות עם חוץ לארץ, ואמרתי, כל פרק שאני אכתוב בספר הזה יתחיל עם משהו כללי, משהו מתוך הספרות, על אותו נושא ספציפי, ואחר כך לדון בישראל. לא היה לי בעצם על מה להתבסס. אין ספרות כלשהי שעוסקת בנושא של תפקידו של חבר הפרלמנט באופן כללי. תפקיד במובן של ג'וב, לא במובן של רול. יש די הרבה במובן של רול, אבל זה משהו אחר. רול, אני תמיד אומרת תפקיד, אני לוקחת אולי מתחום המשחק. איתי טירן הוא שחקן ובמאי,
אבל התפקידים שהוא עושה מבחינת רולס, ריצ'רד השלישי, ובקברה, ובגטו, זאת אומרת, יש לו כל מיני תפקידים ספציפיים, זה התפקידים. אפשר דרך אגב לעשות את זה לגבי חברי כנסת, אני לא אעשה את זה, אבל זה יכול להיות מעניין. בכל אופן, אני אמרתי, אני כותבת על הג'אב. כלומר, לא מה חבר הכנסת בוחר לעצמו, מה הוא רוצה לעשות, הוא יכול לבחור לעצמו, אלא מה מבחינה משפטית, מבחינה פורמלית, מה זה התפקיד. זאת אומרת, ברור לגמרי, אני תמיד אמרתי, אם אייל שני יגיע לכנסת, יבחר איזשהו לכנסת ויחליט שהוא רוצה להיכנס למטבח ולבשל, זה לא יחשב כחלק מתפקידו של חבר הכנסת, אף על פי שהוא יעשה את זה כאן בכנסת. אז בכל אופן, התחלתי, זאת אומרת, התחלתי לאסוף את החתיכות. גיליתי שאני מתעסקת כאילו בפאזל עם כל מיני חתיכות. אני מוצאת חתיכות וכל חתיכה מאוד מוגדרת, ולגבי הרבה חתיכות אפילו יש המון ספרות, נניח על חקיקה. יש המון ספרות, המון דיבורים, המון חומרים. ויש כמה שמועי פחות, למשל התפקיד הבינלאומי של חברי כנסת, התפקיד, הפעילות הבינלאומית של חברי כנסת. הבריטים גם למשל מאוד מזניחים את הצד הזה, דווקא האוסטרים לא כל כך הם מדברים על הנושא הזה של התפקיד הבינלאומי. ואני פשוט ישבתי ומבחינת היגיון ומבחינת מה שידעתי ומבחינת מה שעבדתי עם חברי כנסת וראיתי, אספתי את כל החלקים השונים, אם זה חקיקה, אם זה בקרה על הממשלה, אם זה ייצוג של אזורי בחירה במקומות שיש אזורי בחירה, או ייצוג של מגזרים מסוימים. את כל החלקים השונים של התפקיד, ואז התחלתי לגבי כל אחד מהם לחפש את האינפורמציה. זאת אומרת, זה ממש היה לבנות פאזל, לא התחלתי עם איזושהי קונספציה כללית. כמובן, לא כל החומרים שהשתמשתי בהם זה חומרים שהגיעו מתוך הכנסת. יש ספרות בינלאומית, יש ספרות מקצועית, למרות שאין שום ספר שאומר The job of being a member of parliament. אין כזה דבר. אבל יש די הרבה ספרות על הרבה נקודות ספציפיות. המון, המון חומר מצאתי בבג"ץ דווקא. למה זה מגיע, למה מבג"ץ פתאום יוצא על תפקידו של חבר הכנסת? כולכם יודעים שהחסינות של חבר הכנסת מבוססת על דברים שהוא אומר ועושה במסגרת מילוי תפקידו. שוב ושוב זה מגיע לבג"ץ, וגם אין עוד מישהו שקרא כל כך הרבה פסיקות בג"ץ בנושא הזה כמובן. שוב ושוב זה מגיע, כשאיזה חבר כנסת התנגד למה הרימו לו את החסינות, או שמישהו היה ויכוח על זה, ואז שוב מישהו אומרים, אבל אין לנו הגדרה של מה זה תפקיד של חבר כנסת. יש פסיקה של שמגר משנת 85. שהוא מנה איך הוא רואה את התפקיד, אבל הוא אמר, אבל אין הגדרה של התפקיד, וזה עוד צריך לדון בנושא הזה. אז יש המון פסיקות, אז מכל הדברים האלה יצאו חתיכות של הגדרות. המון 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 חתיכות. לא רק זה, יצאו גם חתיכות של הגדרות, מה לא תפקידו של חבר הכנסת. הגיע למישאל חשין באיזושהי הזדמנות מקרה של בני שליטה, שהיה חבר כנסת של הליכוד מהתחום. והיה משהו לגבי כספים שהוא קיבל, לגבי משהו לגבי הפריימריז, התמודדות בפריימריז, והוא החליט שמגיע לו משהו, והוויכוח היה אם מגיע לו או לא מגיע לו, זה חלק מהתפקיד, לא מה. ומישאל חשין אמר בפירוש שהתמודדות בפריימריז כמובן זה משהו שמותר, לא חלק מתפקידו של חבר הכנסת. זה טוב שחור על גבי לבן, אפילו היה לי נון לא ידע, לא הכיר את הבג"ץ הזה. אבל בכל זאת אלה חומרים חיצוניים, אבל כמובן, כפי שאני אמרתי לגילה כשהיא דיברה איתי על הנושא, אמרתי לה, כמובן אי אפשר היה לעשות את העבודה הזו בלי חומרים פנימיים מתוך הכנסת. וחומרים פנימיים מתוך הכנסת זה כמובן, קודם כל דברי הכנסת והפרוטוקולים של הוועדות. וכאן כמובן חלק גדול נמצא באינטרנט וזה נהדר, ואני מבינה שבסופו של דבר הכל יהיה. אני מחכה ליום הזה שהכל יהיה, אבל בכל אופן יש טלפונים, יש כמה עובדים של האחיון הנאמנים, דניאל וגלעד, שאפשר לצלצל, אני צריכה פרוטוקול של תאריך משהו בשנת 91 או משהו, ואת הכל מקבלים ישר, מכיוון שכפי שנאמר כאן, הכל סרוט. זאת אומרת, נעשה עבודה הפנטסטית של חומרים. חוץ מכמה, מה? חומרים נרדפים פנימיים של הכנסת זה מילה נרדפת לרבקה. חומרים פנימיים של הכנסת, מילה נרדפת לרבקה. כן, זה ברור. אבל הדבר הפנטסטי, זאת אומרת, מה שהצלחתי, העבודה כל כך הייתה יותר קלה
מכיוון שהיה אפשר פשוט לקבל, מה שלא מצאתי לאינטרנט אפשר לקבל בחומרים. כמובן זה לא רק חומרים כאלה, יש הרבה דברים בתקנון הכנסת. למשל, המקום היחידי שבעצם מדובר על חקיקה פרטית ומה הזכויות של חברי הכנסת וחקיקה פרטית וכו', זה רק בתקנון. זה גם כן בבאס הכריז, נדמה לי שגם כן שמגר הכריז את הדבר הזה. המקום היחידי שאתה יכול למצוא את הנושא הזה של תפקידו של חבר הכנסת כמחוקק, של חקיקה פרטית, של יוזם חקיקה, זה בתקנון. זה עדיין לא נמצא זה פרופסור דיסקין עושה לי את העבודה. עושה את העבודה. בסדר, אז בכל אופן, אבל חוץ, אז יש את התקנון, יש את כללי האתיקה של הכנסת. יש הרבה מאוד מסמכים אחרים, יש מסמכים מהייעוץ המשפטי, חוות דעת משפטיות רבות. יש הארכיון למשל של החומרים של הקשרי חוץ, של המחלקה לקשרי חוץ, ששם אם רוצים לראות מה חברי הכנסת עושים שם, זאת אומרת, בכל המקומות שהם נוסעים, אז כמובן זה מוצאים שם. כלומר, יש כמויות אדירות של חומרים בתוך הכנסת, שחלקם מתנקזים דרך הארכיון, חלקם לא אפשר לקבל מהמחלקות השונות, אבל בכל אופן, דרך אגב, הערה שלי, כל מסמך שלא הועבר לגנזך המדינה בזמנו, ברוך השם. מכיוון שכשצריך להתחיל לחפש חומרים שכן הועברו לגנזר המדינה, למצוא אותם היום כמעט בלתי אפשרי, בזמן שכאן אפשר למצוא פיסות נייר מופלאות לגמרי. אז זהו, אז בכל אופן, מקום אחד שאני כמעט שלא השתמשתי בו דרך אגב בכנסת, היה לראיין חברי כנסת. מכיוון שאני לא רציתי מה חברי הכנסת חושבים שהעבודה שלהם. כל הספרות הבינלאומית שמתעסקת ב-role theory, זאת אומרת, התפקיד בתור role מבוססת על רעיונות עם חברי פרלמנט. ואני אמרתי, לא מעניין אותי מה הם חושבים שהתפקיד שלהם, אם כי מעניין לקרוא את החומר הזה ולראות, אבל היו כמה חברי כנסת דווקא מסיעות שונות, מקצוות שונים של המפה הפוליטית, שהיה מעניין לדבר איתם בשביל על אספקטים ספציפיים של העבודה. אני אזכיר משהו שאותי נראה... אני אבקש את זה. אני כבר מסיים. אז דבר אחד שנראה לי מופלא, זה שלמרות כל המלחמות הפנימיות בכנסת, כל כך הרבה שיתוף פעולה בין חברי כנסת מקואליציה ואופוזיציה, בנושא של חקיקה. פשוט משהו מופלא. אז רציתי לדבר עם חברי כנסת שעושים את זה ולהבין למה. דיברתי שם במקרה עם שלי יחימוביץ'. עם דברים אחרים דיברתי הרבה עם יריב לוין, שהוא מבחינת שיתוף פעולה בין כנסת לממשלה, זה מקום בלתי נגיע. בכל אופן, כמובן אני לא יכולה שלא לסיים בזה, זאת מרוחה שרבקה באמת נחה על חלק גדול מהעבודה הזאת, פשוט גם מכיוון שדיברתי איתה על הדברים, גם מכיוון שהיא כל כך עזרה לי, וגם מכיוון שאני מצטטת מתוך עבודת הדוקטורט שאתה דיברת עליה קודם. שזה היה שייך בייחוד לאותו חלק של ההתמקצעות של עבודת חברי הכנסת, שזה אחד הנושאים שאני עוסקת בהם. בכל אופן, הספר, אני מקווה, יצא תוך חצי שנה. תודה רבה.